פרשת תרומה היא פותחת מסכת ארוכה מאוד של ציוויים הקשורים להקמת מקדש והעבודה בו על ידי הכהנים. הדבר הזה נמשך על פני פרשיות תרומה תצווה, חלק מכתיסה, אלה הציוויים שמצווה השם את משה, ולאחר מכן בפרשיות והקל פקודי משה מעביר את הציוויים אל העם, והם מבצעים את זה כך שהחלק הזה של הספר, ספר שמות, כמעט כולו ציוויים וביצועם של הציוויים האלה לגבי המקדש. נדבר על הפרשה, פרשת תרומה. יש בפסקה הראשונה ציווי לעשות מקדש מהתרומות שילקחו מבני ישראל שמתנדבים לכך. זה הפסוקים הראשונים בפרשה בפרק כ"ה, 9 פסוקים. לאחר מכן באו 8 ציוויים לגבי החלקים של המקדש. הציווי הראשון הוא לעשות ארון בשביל לשים בו את הלוחות, ומקום שממנו ידבר השם אל משה. אחר מכן הציווי לעשות שולחן, לשים עליו את לחם הפנים. השלישי, הציווי השלישי הוא לעשות מנורה. הציווי הרביעי לעשות משכן. זה האוהל הפנימי ועליו אוהל ומכסה. הציווי החמישי זה ציווי לעשות את הקרשים, שהם יוצרים את קירות הקירות של האוהל. הציווי השישי לעשות פרוכת ואיך יסודרו הכלים בקודש ובקודש הקודשים. הציווי השביעי זה לעשות מזבח בחצר. והציווי האחרון זה לעשות חצר מסביב. נאמרו פה כל חלקי המבנה שנקרא משכן או אוהל מועד, לרבות החצר, ולא נזכרו רק שני כלים. הכלי האחד, מזבח הקטורת, לא נזכר בפרשה, זה ייזכר בפרשת תצווה. ועוד כלי אחד שאיננו כלי של עבודה אלא משמש, וזה הכיור, וזה ייזכר בפרשת כי תישא. טוב, נדבר על הציווי לעשות מקדש, כמו שאמרנו בתשעה הפסוקים הראשונים של הפרשה. אז יש בתחילה ציווי לקחת תרומה מבני ישראל, מעט כל איש אשר ידבנו ליבו. זאת אומרת, אין פה ציווי שכל אחד חייב לתרום משהו, אין דבר כזה כאן. נזכרו פה החומרים שמהם יעשו את המקדש. ובסוף הפסקה הזאת באה הציווי לעשות מקדש, ועל זה נאמר ושכנתי בתוכם. נאמר שכל הדבר הזה יעשה לפי מה שהשם מראה למשה בהר. טוב, על הדבר הזה יש לשאול כמה שאלות. קודם כל, זה קצת מפתיע, כי אנחנו יודעים שמשה עלה להר לקבל את הלוחות, ותנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה אשר כתבתי לאורותם. לא נרמז שום דבר לגבי מקדש, שלא אמר לו תעלה להר ואני אתן לך ציוויים על המקדש. ואנחנו מגלים פה לפתע כל כך הרבה ציוויים לגבי הקמת המקדש והכלים והעבודה בו. אז צריך לראות איך כל הציוויים כאן הם קשורים לדברים שהיו קודם, אם אמנם הם קשורים. שנית, נאמר פה
לגבי המקדש. עשו לי מקדש, צריך להבין מה זה מקדש, מה הפירוש של המילה הזאת, מקדש. וכתוב, ושכנתי בתוכם. אנחנו יודעים שהשם איננו גוף, אין לו דמות הגוף. איך הוא ישכון בתוכם. ודבר אחרון, אנחנו יודעים שלמבנה הזה יש כמה שמות, מלבד מה שנאמר כאן מקדש. וצריך להבין מה פשר השמות השונים של המקדש. קודם כל, השאלה הראשונה, האם זה מפתיע שמתחיל לצוות את משה כאן על הקמת מקדש והעבודה בו? אם אנחנו מתבוננים בפרשיות הקודמות, נראה שהדבר הזה לא מפתיע בכלל. קודם כל, השם אמר למשה, ותנה לך את לוחות האבן. לוחות האבן, היינו הלוחות שעליהם יהיו כתובים עשרת הדיברות. הלוחות האלה שהשם נותן למשה, איפה ישימו אותם? צריך מקום, עושים בו את הלוחות. וזה אהרון, זה באמת הכלי הראשון שנזכר כאן בעשייתו, והוא המקום היותר חשוב במקדש. לכן הארון הוא, שמדובר עליו כאן, זה בשביל הלוחות. אמנם נאמר פה עוד הרבה דברים לעשות, אבל זה נראה שעיקרו של המקדש הוא אותו החלק שבו מונחים הלוחות, לוחות הברית. טוב, הלוחות הם כתובים עליהם עשרת הדברים, ובעשרת הדיברות הדיבר אומר, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל, לא תשתחווה להם ולא תעובדם. לכן, כדי שלא לעבוד זולתי השם, צריך לתת לזה איזושהי חלופה של עבודת השם. המושג עבודת השם איננו דבר חדש עכשיו, אלא ראינו את זה כבר בסנה, השם אומר למשה, בהוציאך אתה ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. בפרשת משפטים נאמר, לא תשתחווה להם ולא תעובדם, לאלוהים אחרים. ולאחר מכן נאמר, ועבדתם את השם אלוהיכם, וברך את לחמך ואת ממך. אז כך נאמר פה, עניין של עבודה. כן, וכן בא פה לתת צוויון לעניין עבודת השם, שכבר נזכרה לאל. מיד אחרי עשרת הדיברות, שבהם באמת לא נזכרה עבודת השם, אלא נאסר עבודת אלוהים אחרים, יש את החוויה עליהם. מיד לאחר מכן נאמר, מזבח אדמה תעשה לי, וזבחת עליו את עולותיך ואת שלמך. אז ובכן, יש איזה עניין כזה של לעשות מזבח ולהקריב עליו לפני השם. אז גם זה ייזכר במפעל הגדול הזה של המקדש. זאת אומרת, גם הדבר הזה איננו חידוש. לכן זה לא מפתיע. וגם נאמר בפרשת משפטים, ראשית ביקורי אדמתך תביא בית השם אלוהיך, ונאמר שלוש רגלים תחוג לי בשנה. מה זה תביא בית השם אלוהיך? הרי מה שמדובר כאן זהו בית השם. ומה זה שלוש רגלים תחוג לי בשנה? הכוונה תבוא אליי להיראות לפניי במקומי. איפה? זה המקדש. לכן כל הדברים האלה בינתיים מראים לנו שהעניין הזה איננו בא במפתיע. כי זה קשור לציוויים קודמים והוצאתם לפועל. עכשיו, הלכה למעשה. עוד דבר שאנחנו יודעים שדרכם של הגויים היה לעבוד את השם בכל מקום, וגם כנגד זה התורה באה לצוות כאן שעבודת השם תהיה במקום אחד בלבד, וזה המקדש. זה עוד
טעם למה מצווה כאן על הקמת מקדש, מקדש אחד, ולא מקדשים רבים. במקום אחר, בספר ויקרא וגם בספר דברים, יאמר שאסור להקריב בשום מקום אחר חוץ ממקום הזה. טוב, עוד ישראל שעמדו בהר סיני, אמרו למשה, דבר אתה עמנו, בא לדבר עמנו אלוהים בנמות. זאת אומרת, הם האמינו את משה ויפו את כוחו, כביכול, להביא להם את דבר השם. עכשיו, עד עכשיו היה הדיבור של השם אל משה בהר סיני, אבל ישראל לא יישארו לעולם בהר סיני. הם צריכים לנסוע מהר סיני ליעד שלהם, לארץ ישראל. אז לכן צריך להיות מקום שהשם ידבר בו אל משה והוא יביא להם את דבר השם. וזה המקום הזה נועד גם כן לשם כך. ודבר אחרון, הר סיני היה בו דברים גדולים מאוד לעיני עם ישראל. היה גילוי שכינה בהר סיני וכל מה שכרוך בזה, והכוונה היא כאן לקראת הנסיעה מן המקום הזה להנציח את הר סיני ולבנות איזשהו מקום שהוא כמו הר סיני בכמה דברים. דבר ראשון, הר סיני היה עליו בשעה שנגלה השם, היה ענן, כן, ענן כבד על ההר, והיה אש. כן, הדבר הזה הוא עותק גם למשכן. המשכן בשעה שהוא הוקם, שכן עליו הענן, וכבוד השם מלא את המשכן. כבוד השם זה האש. בהר סיני היה בשעה ש האש הייתה על ההר, העם יראו מאוד את האש. הם אומרים, ואתה למה נמות כי תאכלנו האש הגדולה הזאת? כן, יראת האש. גם במשכן ירדה האש, וכל העם נבהלו, יראו את השם והשתחוו, נפלו על פניהם. דבר שלישי, היה דיבור של השם אל משה בהר, ומכאן ואילך במשכן הדיבור של השם אל משה באוהל מועד. כל ספר ויקרא, כמעט כולו, היה דיבור של השם אל משה, ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד למור. בהר סיני נאמר וירד השם, והר סיני עשן כולו מפני אשר ירד עליו השם באש. השם ירד באש על ההר, ואנחנו רואים שגם במשכן יש אש תמידית על המזבח, וזה ציווי מצוות עשה ולא תעשה. אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. דבר נוסף, בהר סיני בשעה שקרתו ברית הקריבו עולות ושלמים. כך זה יהיה גם משכן, כמו שאמרנו, תעבדו את האלוהים על ההר הזה שנאמר בסנה, יתקיים בהר סיני כאשר קרתו את הברית, הקריבו עולות ושלמים. וככה זה יהיה גם במשכן, המשכן יהיה מקום שמקריבים בו קורבנות. והדבר האחרון, בעשרת הדיברות שהיו בהר סיני, שהשם ישמיע לעם באמצעות משה, הם יהיו מונצחים על לוחות הברית בתוך הארון שבמשכן. נמצא שהמשכן הוא בעצם העתקה
של הר סיני למבנה שיהיה עמם ישראל לדורות. והוא לקראת, מאחר שהם לא נשארים בהר סיני, אלא הולכים אל יעדם, אל ארץ ישראל. טוב, ובכן, זה, כל הדברים האלה מראים שהציוויים האלה שאנחנו, הציוויים הרבים שבאו מהפרשיות תרומה עד הסוף, הם לא מפתיעים בכלל, אלא הם באו למלא את הציוויים השונים שנאמרו לפני כן, ונועדו להוות תחליף למעמד העצום ולדברים הגדולים שהיו בהר סיני. עכשיו נדבר על הדבר הזה ושכנתי בתוכם. מה זה ושכנתי בתוכם? איך ייתכן שהשם ישכון בתוך בני ישראל? אז צריך לפרש את המילה ושכנתי, לשכון בכל מקום פירושו לשבת. שכנתי בתוכם זה כמו וישבתי בתוכם. זה לא פותר את השאלה עדיין, אבל הפירוש המילולי של ושכנתי זה וישבתי בתוכם. כמו שנאמר, תביאמו ותתאמו בער נחלתך, מכון לשבתך. ושלמה המלך אומר בחנוכת המקדש, הוא אומר, בניתי בית זבול לך, מכון לשבתך עולמי. כאן אנחנו לומדים שמאחר שזה מקום של ישיבה, זה מובן למה זה נקרא בית. בית השם, נאמר בפרשת משפטים, ראשית ביקורי אדמתך תביא בית השם אליך, כביכול הבית שבו הוא יושב. שלמה אומר, בניתי בית זבול לך. זבול זה בית, מגורים. אז ברור שלגבי הקדוש ברוך הוא ישיבה. אז מה זאת אומרת שהשם יושב בתוכנו? מאחר שהוא איננו יושב, אז צריך לומר שהישיבה מיוחסת, או השכינה מיוחסת, לנציגו של השם. לא הוא עצמו, אלא נציגו. זה תופעה מצויה בתורה הנביאים כתובים, שהנציג של השם נקרא השם. נראה דוגמאות. הדוגמה האחת זה בסנה. והירא אליו מלאך השם בלבת אש מתוך הסנה. מלאך השם נראה אליו. איך? בצורה של אש. אחר כך כתוב, ויקרא אליו השם. איך יקרא אליו השם? זה המלאך שקורא לו. כן, גם אנחנו יודעים שהשם בעצמו נקרא שוכן סנה. ככה אמר משה, הוא רצון שוכני סנה. כביכול, מי שהיה בסנה זה מלאך השם, האש. אבל השם נקרא שוכן סנה. כאילו, הנציג שלו נקרא בשמו. זו דוגמה אחת. ועוד דוגמה בפרשת בשלח נאמר. והשם הולך לפניהם יומם. השם הולך לפניהם. בעמוד ענן. ובעמוד אש. זה נקרא, עמוד הענן, בעמוד האש נקרא השם. השם הולך לפני מימה. לכן, אז אנחנו רואים שנציגו נקרא בשמו. דוגמה אחרת של נציג השם שנקרא בשמו, נאמר בפרשת ראה, המקום שיבחר השם לשכן שמו שם. מדבר על המקדש. המקום שהשם יבחר לשכן את שמו. מה זה לשכן את שמו? אנחנו מוצאים שהארון נקרא שם. נקרא שם השם. לשכן את שמו כמו לשכן, זאת אומרת השם שוכן בתוכם, היינו הארון. שכנתי בתוכם, זאת אומרת הארון יהיה שוכן בתוכם. זה מלבד הפירוש שאמרנו קודם, שהענן והאש שוכנים על המשכן, זה שכינת, שכינת השם במשכן. באמת המשכן נקרא גם משכן העדות,
יש כאן העדות, כי לוחות העדות נמצאים שם. דבר נוסף, שהוא כביכול השם עצמו, זה הכיסא של השם, או המרכבה של השם. שם השם יושב כביכול. איפה השם יושב? יושב על הקרובים. כן? נאמר יושב, על השם יושב הקרובים. לכן הקרובים זה כביכול המרכבה או הכיסא של השם, ואנחנו רואים בספר במדבר, בפרשת בעלותך, ויהי בנשוא אהרון, ויאמר משה, קומה השם. הוא קורא לאהרון השם, קומה השם. כי כביכול הוא יושב על כיסאו, ואנחנו אומרים לו, קומה השם, ועכשיו המרכבה מתחילה לנסוע. ובנוכו יאמר, שובה השם. ובכן, זוהי המרכבה שהשם רוכב בה, היא נקראת השם. והארון, או הכפורת, שזה הכפורת שעל הארון, שיש בה שני הקרובים, זה גם הכיסא שהשם יושב שם כביכול, משם הוא מדבר אל משה. וזה נקרא השם. אז כך, פרשנו איך אפשר לומר ושכנתי בתוכם וישבתי בתוכם. לא השם עצמו יושב, השם לא, לא יושב ולא עומד ולא שוכן ולא זז, ואי אפשר לייחס לו שום תכונות מתכונות הגוף, אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. לכן מה שנאמר פה ושכנתי בתוכם, הכוונה, הנציג שלי שנקרא בשמי יהיה שם. טוב, אבל בשביל מה צריך לבנות את המקדש? חלק מהדברים שאמרנו קודם הם תשובה לדבר הזה, אבל נסכם את הארבעה היהודים הנראים מן הכתוב למקום הזה. אמנם כתוב ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, שממנו משמע ש התכלית היא שכינה בתוכם, אבל אנחנו ננסה לדייק יותר מה הפירוש הדבר הזה. אז קודם כל זה הדבר הראשון שכתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. צריך לברר כאן האם הייעוד הוא המקדש, או מה שגלום במילה מקדש, או ושכנתי בתוכם. נברר את זה עוד מעט. הדבר השני שנאמר, כתוב ונועדתי שמה לבני ישראל ונקדש בכבודי. זה נאמר בפרשת תצווה, אחרי שהוא מצווה על, על עבודת המזבח, מזבח הנחושת שבחצר. ונועדתי שמה לבני ישראל, זאת אומרת שמה במזבח הנחושת, ונועדתי שמה לבני ישראל ונקדש בכבודי. המקום יקדש או יתקדש בכבודי. הדבר השלישי שנאמר, כתוב ושכנתי בתוך בני ישראל והייתי להם לאלוהים. והדבר הרביעי שנאמר, זה אשר יוועד לכם שמה לדבר אליך שם. זאת אומרת, המקום הזה משמש מקום היוועדות בין השם לבין ישראל באמצעות משה. לכן היהודים האלה אנחנו מכירים אותם. אחד, ועשו לי מקדש. ושכנתי בתוכם, אנחנו לפי מה שפרשנו קודם, ושכנתי בתוכם זה או שיהיה שם הענן והאש, וזה נועד ליצור איזשהו רושם בלב בני ישראל, או שהכוונה היא לארון, שהייעוד שלו הוא להנציח את עשרת הדיברות מצד אחד בלוחות הברית שנתונים שם, מצד שני לשמש כיסא כבוד להשם שממנו הוא מנהיג את ישראל ומצווה משם את ציוויו לבניו באמצעות משה כמובן. מה שכתוב ונועדתי שמה לבני ישראל ונקדש בכבודי, משום שהשם
יורד באש. חנוכת המשכן ביום השמיני, נאמר בספר ויקרא, בפרשת שמיני, שכאשר עשו את העבודה, שארון השלים את העבודה באמצעות, בעזרת בניו, ירדה אש מן השמיים. ותצא אש מת השם, ותאכל על המזבח את העולה ואת החלבים וכו'. שם כתוב, ונועתי שמה לבני ישראל, ראו את השם, את האש יורדת מן השמיים, וירא העם וירונו ויפלו על פניהם. זהו בנקדש בכבודי, דהיינו, שטיפול יראת השם על פניהם, והם יהיו יראים ומשתחווים להשם. הדבר השלישי שאמרנו, שכנתי בתוך בני ישראל והייתי להם לאלוהים, זה צריך להבין אותו כמו המקום הזה יהיה מקום שאני אהיה להם למורה, והייתי להם לאלוהים, לאלוהים פירושו מורה, מי שאותו יראים, המלך. זאת אומרת, השכינה של השם בתוך המקום הזה תכליתה שהם יקבלו את מלכותו של השם. עוד מעט נחדד את זה יותר לגבי הייעוד של המקום הזה לדורות. והדבר הרביעי שהזכרנו, אשר יוועד לכם שמה לדבר אליך שם. זאת אומרת, זה מקום שממנו השם מדבר אל משה. זה תפקיד חשוב מאוד של המקדש. וזה נאמר כשהוא מדבר על אהרון, ונאמר גם כשהוא ידבר על עבודת המזבח בפרשת תצווה. טוב, לפי היהודים האלה אפשר להבין את פשר ארבעה שמות או כינויים שיש למקום. הראשון, מקדש. עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. השני, משכן. זה נקרא משכן. השלישי, משכן העדות. והרביעי, אוהל מועד. נסביר מה ההבדל ביניהם. מקדש, פירוש המילה מקדש, ועשו לי מקדש. המילה מקדש, השורש שלה, קדש, להיקדש, זה עניין של יראה, שכתוב ונקדשתי בתוך בני ישראל, הכוונה שהשם יהיה ירוי בליבות עם ישראל. המקדש זה בדרך כלל מקום שבטו של המלך. אומר הנביא עמוס, מקדש מלך עיר מלוכה. אז בכך זה מקום שמשרה יראה בלב האנשים. ולכן ונקדש בכבודי, ונקדשתי, ונאמר גם בהקשר של יראה, מקדשי תיראו. המילה משכן, השם הזה משכן, נקרא כך, הוא מאחר ששכן עליו הענן, בהקמת המשכן נאמר כשכן עליו הענן, וכבוד השם מלא את המשכן. שכן עליו הענן, או ששמו שוכן שם, לשכן שמו שם. פירוש המילה משכן זה אוהל. אבל פה זה גם משום ששכן עליו הענן, או שכן בו הארון שנקרא שם. השם הזה משכן הוא אופייני למקדש שהיה במדבר, משום שהיה אוהל, צורת אוהל. שהגיעו לארץ היה במשך שנים רבות גם כן בצורת משכן. זאת אומרת שלא הייתה לו תקרה, אלא היה אוהל מכסה אותו בשילו. עד שבאו ובנו בית, זה לקח מאות שנים, ואז כבר מפסיק השם הזה משכן, אלא בית. והבית הוא נייח במקום אחד.
ובכן, הדבר השלישי, משכן העדות. השם השלישי, משכן העדות, זה מציין את זה שזה המקום הזה משמש ללוחות העדות, שבו נתונים הלוחות, שהם לוחות העדות. עדות להר סיני ועשרת הדיברות. והשם הרביעי שלו, אוהל מועד. אוהל מועד, למה נקרא כך? משום שבו השם נועד עם משה לדבר אליו את מה שהוא רוצה אל בני ישראל. וגם השם נועד שם עם בני ישראל בזה שהוא יורד באש. אבל זה היה חד פעמי. טוב, ובכן, אבל השם שלו הבסיסי זה בית השם. וזה נזכר כבר בפרשת משפטים. כמו שהזכרנו ראשית בקוראי אדמתך, תביא בית השם אליך. זה שמו הבסיסי, זה בית השם, הבית של השם. והשאר משמשים את התכליות השונות, הכינויים השונים. אבל אחר הדברים האלה, אנחנו נראה שהיהודים לדורות הם שונים. מתוך הארבעה יהודים, השמות שהזכרנו, שלושה מהם הם לא, כביכול לא שייכים לדורות. שניים או שלושה מהם. קודם כל, ששוכן עליו הענן, זה כבר לא שייך בבית המקדש. בבית המקדש לא שוכן עליו הענן. ואנחנו יודעים שגם הלוחות נגנזו, ובבית שני כבר לא היו הלוחות. אז גם לשכן שמו שם לא היה כבר. אבל זה לא מעכב. לא מעכב בניית מקדש שיהיה לוחות. בית שני נבנה בלי לוחות. משכן העדות, מה שאמרנו עכשיו, כן? אז גם לא שייך לדורות. ואוהל מועד שהשם נועד עם משה לדבר עליו שם, זה גם כן לא שייך, כיוון שהשם כל מה שהיה לו לומר למשה כבר אמר, והמקדש לא משמש מקום היוועדות. אמנם הכהן הגדול היה באורים ותומים שואל שאלות, וזה כמו זכר לעניין ההיוועדות עם ישראל. אבל גם זה לא היה בבית שני. טוב. ובכן, היהודים לדורות הם מתמצים בשני השמות האלה, מקדש ובית השם. ונראה ששני השמות האלה מבטאים את שתי הפנים העיקריות שהם הייעוד של המקום. המקדש, כמו שאמרנו, זה מציין מקום של יראה, ובאמת בעניין במקדש צריכים לבוא לידי ביטוי שני היחסים הבאים לגבי השם. האחד זה יראה. כן? היראה כלפי השם במקדש היא נעשית קודם כל על ידי ההשתחוויה. כשאדם בא למקדש הוא משתחווה. נאמר בפרשת הביקורים, והשתחווית לפני השם אלוהיך. ועוד, היראה מתבטאת בזה ש... שלוש פעמים בשנה, יראה כל זכורך את פני האדון השם. היראה הזאת היא שכל אדם בא עם בניו ועומד לפני השם ביראה, משתחווה, וזה זכר למה שהיה עם אברהם בעקדה. כן? בסוף הדבר הזה נאמר שם, ויקרת שם המקום ההוא, השם יראה, אשר יאמר היום בהר השם יראה. יראה, יראה, זה הרי זה מבטא יראה כלפי השם. וזה לפי זה גם מובן מה שכתוב, ושכנתי בתוך בני ישראל והייתי להם לאלוהים. לאלוהים הכוונה שלמלך, ויהיה להם מורה מלכות ממני. לכן אמרנו גם שגם המקדש נקרא מקדש מלך. וזה הצד אחד של המקום הזה שנועד לקבוע בלב של ישראל את יראת השם.
ולא רק ישראל, אלא כל אדם שבא מהעמים, בא למקדש, יש לו יראת האלוהים על פניו. הדבר השני, שהוא הייעוד לדורות, ומבטא יחס מסוים, וזה בית השם. ראינו פרשת משפטים, ראשית ביקור אדמתך תביא בית השם אלוהיך. השם הזה, בית השם, נזכר בתורה שלוש פעמים בלבד, ובשלושתם העניין הוא הבאה של דברים להשם. ביקורים פעמיים בפרשת משפטים ובפרשת כתיסה, ובפרשת כתיסה נאמר לא תביא בית השם אלוהיך אתנן זונה ומחיר כלב. כן, ובכן, זה שוב, דברים שלא מביאים אותם בית השם. הדבר הזה, העבודה הזאת מבטאת, זה עבודת השם ולא יראת השם, עבודת השם. אהבה מבטאת אהבה, אהבת השם. אנחנו רואים שבסך הכל, שני היהודים הגדולים של המקדש, שהשם מצווה לעשות, זה לקבוע בלב בני ישראל את שתי פני העבודה או יחס להשם. האחד זה יראת השם, והשני זה עבודת השם, ואלה שני היסודות הגדולים של התורה ביחס להשם.